Talk only in English because Joshua is here and we need to do a mamats for him. מחר מתחילים צילומים. צילומים. יהיו ריקודים מגניבים. כן, יהיו ריקודים מגניבים. מאוד על רמה. זה הולך להיות מעניין. אני לא רוקדת. אני רוקדת בלב. איך ההכנות? וואי. מעבר אחד מהריקודים לתוך עולם המשחק. וזה מדהים, זה כיף, מתרגשים ממש. אני לא באתי מעולם הריקוד, ואני לומד פה, אז אני קצת קשה לי לעמוד איתם בקצב, אבל אני ממש ממש משתדל ואני מגיע לזה. וזהו, ואתם הולכים להיות מכורים, כאילו, חד משמעית. זה לא במעבר אחד, זה בשוטה. אתה עושה אמת על האירוויזיון או לא? האמת שלצערי הרב זה מתנגש עם ימי צילום של הסדרה, אז אני לא אוכל לטוס לאירוויזיון, אבל אני מאחלת ממש בהצלחה לכל הרקדניות, ולנטע, ובכלל לישראל, כי אני מרגישה שהשנה זה שלנו. תנו לכם לפגוש את כוכב דיסני בינלאומי, איך זה מרגיש? הוא עוד לא הביא לי את המספר שלו. הוא חטפה לו את הטלפון ועשתה פולו, כאילו. הוא עקב אחרי בינסטגרם. מה נאחל לכם להמשך? שאני אשאר שלם אחרי כל הריקודים האלה עם כל האיברים שלי במקום. הוא ישלח לי הודעה. She's mean. That's me.